המלך רם הרביעי. רגע, לא שומעים. חבר'ה, אתם יותר מאיתנו, רק מיליארד וחצי. הוא פותח פה אוניברסיטה ראשונה, פותח אוניברסיטה למדעי הרפואה, הפילוסופיה, האומנות, ובין השאר הוא פותח פה בית ספר תמסע שקיים עד היום. סביב סביב אתם רואים נקודות ומפות של מסאז' של איפה ללחוץ אם כואב לאנשים. הרעיון של המסאז' הוא חלק מכל הרעיון הבינוסי של של שלמות הזרימה של הצ'י, כוח החיים. לשחרר את הצ'י, כואב לנו באיזושהי נקודה, אז כואב לנו לאורך מרידיין, שהם יודעים אותו והם נוגעים, אני עושה לעצמי, זה כואב לי. איפה ללחוץ בראש, איפה ללחוץ בעיניים. במקום המחטים של הצ'י. כלומר, נכון. איפה פסור, איפה נמצא. כן.